טוב, זאת תהיה הפתעה. אז מגמד הצלקות, זה הספר ראשון ב-2001. לא כתבו עליו ביקורת אחת, אבל יש פה חוקרת שכתבה דוקטורט ושוותה אותו לספר של סמי שלום שטריס דארז ביטון בכתיבה של שירה פוליטית. מאושרה אלפסי, ואני מודה לה כי העירה לי הרבה תובנות לגבי הספר, ומחיאות כפיים לאושרה שהיא נמצאת כאן. אני חשבתי הרבה שנים שהספר הזה הוא בדיוק שירי אהבה, ואולי אני אקריא גם שיר אהבה, לא תכננתי את זה, גם לא התכוננתי, אבל בואו נקריא שיר אהבה שכתבתי כאן. והספר של למה אני לא כותב שירי אהבה, זה אין כאילו ניסיון שלי להגיע לכניסה לשירה הישראלית פלסטינית לפני ש... במודעות, בלי לנסות להיות כמוה, ואני אקריא אולי שיר אהבה שתראו על מה זה מדובר. זהו חץ קרן אור ישר, הישר מלב ים עמוק וכחול. אל זור עינייך, הלוואי ויכולתי להיות צמיד כסוף לזוג ידייך, גופי כמו טבעת סביב תחושותייך, אז תלבשי אותו באדום או בכל צבע של שפתייך. את כלואה על סלע אנדרומדה, אני שוחה אלייך, אני אשחרר אותך משרשרות ברזל על צוק יצוק. וליברמן, את תשחררי אותי מהשחייה, מהחיפוש אחר, מבט אחד מכל מבטייך. נצוף ביחד, שמש תשקע ותעלה מן האופק, הדגים יצללו בריקוד ויקפצו כסלמון מעל גלי הים, גופך יהיה לים קרח סוער וגופי ליבשה בוערת, בתוך קונחיות של עננים יתכתבו קורותינו, חול אש, זהוב, נקי ורטוב ימלא את זיכרונותינו, ובזמן שעשן חלחל יתמזג סופית עם הרוח, נוכל לרגע לראות את הצל של ציפור החול העפה בין הכוכבים נופל על האדמה, ואז שוב תעלם הציפור עד השרפה הבאה. מיד אחר כך, כתבתי את זה לפני שאבי נפטר, אבל כשהוריי ילכו. כשהוריי ילכו, ייעלם החסד מעל האדמה, ואתחנן אצל הורים אחרים בשביל קצת נחמה, אבל דמם לא יהיה דמי, וחסדם כבר לא יהיה חסדי. כשהוריי ילכו, ייעלם גם ילדם, וגודל זיכרון, האמונה שלי יהיה לגורלי, אבל כל עוד נשמתם נושמת בי, אעוף איתה מעל גופי, אבל כל עוד יש צוות קמטים בחיובכי, עולמם יפתח, ואז שוב ידם תיגע בידי.